היי גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון, אני פה בבידוד! בטח ראיתם שהייתי במונקו, הייתי בטיול ממש ממש כיפי עם אדם ואייל, וכשחזרתי, ממש יום למחרת, כאילו אני חזרתי ועשיתי בדיקה שלילית בשדה תעופה, הייתי צריכה להיות בבידוד עד שקיבלתי את הבדיקה השלילית, יצאתי כמובן שלילית, כל כך שמחתי, אמרתי, ייי, יש לי עכשיו זמן לעבוד, ואז איש צוות בקייטנה של ליה, יצא חיובי, אז ליה צריכה להיות בבידוד, אנחנו כבר עשינו בדיקה אחת ושישה ימים בעוד, לא, שבעה ימים מהיום של החשיפה היא צריכה לעשות עוד פעם ואז נוכל לצאת מבידוד, אבל בגלל שאנחנו נוסעים באוגוסט לחול ופתאום נפל לי הסימון שאם מישהו נכנס עכשיו לבידוד זה ידפוק לנו את כל הנסיעה, אז החלטתי פשוט להשאיר את כל הילדים מעכשיו בבית, עד הנסיעה שלנו. אז אני נכנסתי לבידוד בתור מלווה של ליה, וכבר הכנסתי את כל הילדים יחד איתי לבידוד, אז כולנו בבידוד, יש! חשבנו שזה מאחורינו! אז כשהייתי במונקו, קניתי מוצרים מהמותגים הכי יקרים בעולם. אני ממש מתרגשת לעשות את הסרטון הזה, כי אלה מוצרים ש... אין מה לעשות, שקונים מוצרים יקרים, אז זה עוד יותר מרגש לנסות אותם, אתם מכירים את זה? אז בגדול איך הכל התחיל? הכל התחיל בזה שהייתי בגלרי לפייט בניס, ורציתי לקנות את הדאבל טנסר הפריימר של סיסלי עוד פעם, כי אני ממש עוד שנייה מסיימת אותו, וזה בגדול הפריימר אהוב עליי. הוא נורא נורא יקר, אבל הוא כל כך מושלם. לדעתי הוא עלה משהו כמו 90-100 יורו, משהו כזה. כאילו מחיר... לא, אפילו יותר, אולי מ-20 יורו, לא זוכרת, אבל מחיר נורא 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 יקר, אבל הוא באמת ממש טוב. הקודם הרזיק לי מעמד משהו כמו שנתיים, שלוש, אני חושבת, אפילו יותר, אז כאילו אם משתמשים במשהו להמון המון המון זמן, אז בסדר, בסדר. זאת אני מנסה להצדיק עבור עצמי, למה אני קונה פריימר כל כך יקר. אז בגדול מה שקרה זה שעצרתי לקנות את זה, ואז על הדרך, אתם מכירים את זה, זה כזה, מה זה? אז קניתי עוד מוצרים, ואז הצדקתי את זה לעצמי, שאמרתי, טוב, אז אני אעשה סרטון סקירה על המוצרים האלה של סיסלי. שלום, נעים מאוד, אני אשלי, זאת שעושה תירוצים לעצמי כדי להצדיק רכישות יקרות. אחרי שרכשתי את כל המוצרים האלה מסיסלי כדי לעשות לכם סרטון, כבר עברתי ליד הרמס ואמרתי, אז אולי אני אהפוך את זה לסרטון של מותגי איפור יוקרתיים. אוקיי, אז אם כבר, אז אני צריכה מאוד מותגים, ואז יכלתי להצדיק לעצמי לקנות גם שנל וגם דיור, כי ככה המוח שלי עובד. אז את הפריימר אני לא אנסה, כי אני מכירה אותו ואוהבת אותו, אז אנחנו עושים את זה בצד. אבל מה שכן, אני ממש מתרגשת לנסות את זה, קוראים לזה לבז' או דה טינט, ווטר פרש טינט. זה מייקאפ סופר סופר קליל של שנל, שהאמת, אדם, שהוא מאפר, אחד המאפרים הכי טובים במדינה לדעתי, הוא אמר לי שהוא חולה על המוצר הזה ושאני חייבת לנסות את זה. זה מגיע עם מברשת קטנטנה, אז אנחנו גם ננסה את זה היום עם המברשת. זה הכל כזה יוקרתי ויפה. הוא המליץ לי לקחת את הגוון מדיום כדי שזה טיפונת ישזף אותי. אני רוצה להראות לכם את זה מקרוב. אז כמו שאתם יכולים לראות, יש מין בועות קטנות של פיגמנט, שבעצם כשאנחנו שמים את זה על הפנים שלנו הם מתפוצצים, וזה הופך להיות מייקאפ מאוד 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 קליל, בגלל זה הם קוראים לזה water fresh tint. הוא מאוד מאוד מימי, בואו נעשה את זה ככה ביחד. שיחקתי עם הטסטר בחנות, אז בגלל זה אני כבר יודעת את זה, אבל אף פעם לא ניסיתי את זה על הפנים. אז אתם יכולים לראות שזה גוון כזה שזוף, נורא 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 נוזלי, וברגע שאני מתחילה לעשות את הפעולה הזאת, זה בעצם שובר את הפיגמנט, ואנחנו מתחילים לקבל כאילו מראה של מין מייקאפ כזה. אתם רואים? אוקיי. בואו נשים את זה על הפנים. משהו שלאט לאט קורה לי, אני שמה לב, זה שאני מתחילה לאהוב פחות ופחות מייקאפ, או פחות ופחות כיסוי. זה קורה בעיקר בגלל הגיל, בואו נודה באמת. האור שלי מתחיל להיות בוגר יותר, יבש יותר, אבל גם בגלל מראה. זאת אומרת, גם האור שלי, ככל שאני מטפחת אותו יותר, והוא נראה גלוי ודוי ויפה, אני מרגישה שאני לא רוצה לחסות את האור היפה שלי עם מייקאפ עם כיסוי גבוה. אז אני כל הזמן מחפשת עכשיו מוצרים כאלה, שהם פשוט נותנים לאור שלך להיות, כאילו שאפשר לראות את האור
דרך המייקאפ, you know? אני שמחה שלקחתי את המדיום, כי אתם יכולים לראות, הגוון באמת מתאים לי, הוא לא קלי מדי. יש לזה את הריח היוקרתי של שנל, של כל מוצרי הטיפוח של שנל, שמצד אחד זה נורא כיפי ויוקרתי, מצד שני אני יודעת שזה פחות בריא לאור, כי כל הביסום הזה זה פחות טוב, אבל אין מה לעשות, יש משהו במוצרים של שנל שהם כל כך luxurious. הם גם נותנים תחושה כיפית להשתמש בהם, אבל הם באמת נותנים תוצאה יפה. אני חושבת שבאופן כללי כל המותגי יוקרה מאוד השתפרו בליינים של הביוטי שלהם בשנים האחרונות. הם הבינו שהם חייבים, שהעולם ממש מתקדם ושהם חייבים. בסופו של דבר כל המותגי על האלה הם בסוף עושים את הכסף הגדול שלהם דווקא מהביוטי ומהביסום, כי זה מה שרוב האנשים יכולים להרשות לעצמם לקנות, ולא לקנות את הביגוד לצורך העניין. אוקיי, אז מה דעתי על זה? זה מהמם. וואו, זה כאילו... אני לא נראית שיש עליי מייקאפ, אבל זה מין שילוב כזה של טיפוח עם קצת באמת טינט. וואי, משהו שאני באמת אוהבת ככה ליום יום, או אפילו like a night out, a summer night out. A summer night out, a Canadian summer night out, not an American summer night out. זה מתייבש ומתקבע, אני רואה על היד. וזה מהמם, I love it. אני אשתמש ב-Fido Blush Twist, סומק קרם, Long Lasting Cream to Powder Blush. לקחתי שני גוונים, הם היו נורא נורא יפים. בא לי לנסות את האחד פדל, שהוא בהיר, ממש בהיר. אבל יש גם, אני אראה לכם את שני הגוונים שלקחתי כמובן, שש פאשן, שזה זה. והראשון נראה לי נורא כיפי, שזה זה, הפדל. שהוא ממש ורוד בעיר, אתם רואים? אז אנחנו נשים קצת על הלחיים. וזה cream to powder, אז אני אשתמש ככה באצבע. אני חולה על הצבע, איזה צבע פן וכיפי ופרשי. זה צבע שבאמת מתאים רק לממש בעירות, בוא נגיד ככה, אבל... I love it. עכשיו זה קרם, אבל cream to powder, זאת אומרת שהוא אמור להתקבע ולהיות long lasting. It's cute, I like it. I do like it. השתמש אולי במברשת. It's cute. האם אני חושבת שהמוצר הזה שווה את המחיר? נדמה לי זה עלה משהו כמו 68 יורו. אני רוצה להגיד שלא. לא יודעת. זה כזה לא כזה מיוחד. אנחנו נמשיך. זה ה-Perfecting Smoothing Powder Blur Expert. הבחורה בחנות אמרה לי שזה מוצר מדהים, שפשוט עושה באמת smoothing ו-blurring effect לפנים. ככה זה נראה, התפס על המוצר נורא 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 יפה. גם זה עולה איזה 68 יורו. המוצרים באמת נורא יקרים. אבל אם זה טוב, זה טוב, אז אנחנו ניתן לזה... הזדמנות ואנחנו נקווה שזה יהיה טוב. אני אנסה את זה קודם באזור האף והמצח, כי אני לא רוצה להרוס כאילו באמת את הגלו שיש לי בפנים. אז בואו נראה, אני אקח קצת, אני אקח את זה עם huge brush. וואו. וואו. Oh my god, זה ממש עושה blurring. תראו איזה יופי. אתם רואים את זה? יו, אני מקווה שאתם רואים את זה, תראו את האף שלי. יו, איזה לפני ואחרי מטורף. יו, כנראה שיש בזה משהו כל כך גרוס עדין, אולי אפילו סיליקוני, שטיפה ממלא. וואו, אוקיי, בא לי לשים את זה כבר על הכל. It's not like super mattifying, אבל... Oh my god! אני מקווה שאתם רואים את זה, זה מדהים, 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 מדהים. ועוד מוצר שלקחתי זה הלורקידה רוז, highlighter blush with white lily. הנה האריזה, ככה היא נראית, ומבפנים, תראו איזה יופי, זה באמת קנה אותי בחנות, תראו איזה יפה זה. אני אקח טיפה עם מברשת ה-high there, קצת מכל הצבעים. זה מאוד מזכיר לי, הילייטר של דיור שהיה לי פעם שהייתי משתמשת בו מלא. אוקיי, זה קצת ורוד מדי להיות הילייט. זה סוג של
הייתי קוראת לזה סומק, תכלס. אתם רואים, זה נורא ורוד. רגע, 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 בואו נטשטש את זה קצת. לדעתי אני צריכה לעשות את זה עם BBP, ולעשות את זה קצת אחרת, כאילו כזה דבר. כן, זה סומק. זה לגמרי סומק. לא יודעת מה דעתי על זה, זה כאילו סומק שיש בו קצת גלו, שזה יפה, אבל קצת קטמי, והאם זה שווה את המחיר הזה? נראה לי שלא. זה רק מה שמראה שיש מוצרים יקרים ששווים את זה, ויש מוצרים יקרים שלא שווים את זה, וכל מה שיקר לאו דווקא טוב. אוקיי, הצללית הזו, גם של ססלי, קוראים לזה לפיטו אומבר Long Lasting Radiant Eyeshadow, ואני לקחתי גוון 31 Metallic Pink, והסיבה שזה דיבר אליי, להגיד לכם את האמת, אני לא ממש קונה צלליות יותר, כי כאילו יש לי מלא פלטות, ובמיוחד מה שיש לי את הפלטה של המותג שלי, זה כאילו אני לא ממש משתמשת בצלליות אחרות, אבל הצבע הזה היה לי, היה באמת מיוחד, בחיים לא ראיתי צבע כזה, ורוד מטלי עם שיפט כזה יפה, בא לי ממש לנסות את זה. אז אני שמה ממש מעט מהקונסילר הזה של נארס, כי זה באמת מרגיש לי לא פייר לנסות צללית בלי בסיס, במיוחד שהיא כאילו צבע בהיר מטלי כזה מעל כל מה שקורה לי על האפף מבחינת השקיפות וכל הורידים, באמת מרגיש לי לא פייר. יואו, אני צריכה בייבי ביי ביי, ואין לי פה בשלוף, נשתמש בדואו בלנזט. בוא נעשה רגע סוואץ' עם האצבע כדי שתראו ממש את הצבע. אתם יכולים לראות, I don't know, רגע, יש לי הרגשה שצריך להשתמש באצבע גם. וואי, זה לא מרים המון צבע. אוקיי, אני עוברת למברשת. וואו, בחנות חשבתי שהמרקם הרבה יותר טוב. הרבה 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 יותר טוב. בואו ננסה ישר עם מברשת. אני ממש צריכה לגרד לתוך הצללית כדי להרים ממנה. כאילו יפה, אבל היא קצת משאירה צ'אנקיז כזה על האפף. אוקיי, יפה. לא מה שציפיתי, כאילו קצת לא רואים אותה, רציתי שהמטליות תבלוט יותר. צללית שווה 35 יורו? התשובה היא לא, ממש לא. Okay, אני עוברת להרמס, שזה נורא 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 מרגש. הרמס הוציא לפני שנה וקצת, ממש בתחילת הקורונה, מוצרי ביוטי. הם התחילו מאודמים וסמקים, ויש להם גם עיפרון שפתיים אוניברסלי. מה שממש יפה זה כאילו האריזה. אז תראו איזה יופי, זה מגיע בתוך אריזה קרטון רגילה, ובפנים יש אריזה יפה של הרמס שנותן תחושה שאולי קניתי תכשיט או משהו כזה. ואז תראו, זה נפתח ככה, לא יודעת, ממש ממש יפה. אני אישית, אתם יודעים, אני פחות אוהבת לבן באריזות איפור, אז לדעתי זה יכול להיות יותר יפה, אבל אני אוהבת את הסמל. הגוון סומק שאני לקחתי זה גוון 28, רוז פלאם, ואנחנו עכשיו ננסה את זה בפעם הראשונה. או, יש איזה ריח חזק של בושם, ממש. זה לא חזק בפיגמנט שאני אוהבת, כי נגיד סמקים אני באמת לא אוהבת שזה חזק מדי ואז קטמי. זה מרגיש לי כזה just right, הגוון יפה. כמו שאתם רואים, יש לי גלו ממתחת בגלל ההיילייטר שהשתמשתי של סיסלי, אז זה נגיד הרבה יותר מט, אבל זה נראה טוב, שקפקף כזה, נראה טבעי על הפנים. אני מתה על זה, זה מאוד מאוד יפה. האם זה שווה את המחיר שלו? זה גם עלה, אם אני לא טועה, גם איזה 64 או 68 יורו. זה נורא יקר לסומק, אבל האם זה שווה? נראה לי שכן, כי הוא טוב. האריזה יוקרתית, וכאילו משלמים על החוויה, על החוויית קנייה.
לא יודעת, זה חמוד, זה אהבתי. מרמס גם לקחתי, אני לא אשים את זה היום, אבל לקחתי ליפסטיק אחד, כי גם נורא סקרן אותי פשוט לנסות, אז זה גם מגיע באותה אריזה נורא נורא יפה, וזה מגיע בתוך קייס, עוד אחד, זאת אומרת, אריזה בתוך אריזה בתוך אריזה. ככה נראה הפקאג', הוא נורא נורא כבד, שזה נותן תחושה של יוקרה, יש את הסמל כמובן של הרמס, והגוון שאני לקחתי הוא 33, בגלל שיש לי באמת מלא אודומים בבית, ובעיקר כאילו גם האודומים שלי, חיפשתי משהו קצת שונה ומיוחד, והגוון שבחרתי זה בסוף הגוון הכתום הזה. תראו, כתוב כאילו, אני מקווה שאתם רואים, כתוב הרמס, רגע, נעשה לכם ככה, כתוב הרמס על הליפסטיק, שזה נורא יפה, ובחרתי כאילו בגוון כתום כמו הכתום הקלאסי של הרמס. כי אמרתי, אם כבר אני אקח משהו שהוא כאילו מיוחד ושונה, אבל אני אגיד לכם את האמת, א', לא בא לי לשים אותו היום, אני בבידוד, you know, אבל גם, כאילו לא בא לי להרוס אותו היום, אבל גם זה נורא לא יתאים עם כל הוורוד הזה שקורה לי כרגע. אז אני אוותר על לנסות את זה עכשיו, אנחנו ננסה את זה בפעם אחרת. לאודם, אני הולכת לשים אודם של דיור, שאדם אמר לי שאני חייבת. Liquid Lipstick, Transfer Proof Matte Liquid Lipstick, ואם אתם עוקבים אחריי, אתם יודעים שאני ברמת העיקרון פחות אוהבת ליקוד ליפסטיקים כבר, אני מרגישה שזה נורא נורא מיושן, זה לא נעים על השפתיים, זה נורא מייבש, ואצלי זה לא חשוב הקטע הזה של ה-non-transfer, פשוט לי הרבה יותר חשוב משהו שהוא מרגיש נעים, שבא לי לשים על השפתיים, אבל אדם אמר לי שאני חייבת את הגוון הזה, זה גוון 100, אז אנחנו ננסה את זה עכשיו. וואו, אתם לא מינים, אבל כאילו יבש לי בשפתיים אפילו כבר עכשיו, לא בא לי לשים ליקוד ליפסטיק. איזה אפליקטור מוזר, כאילו הוא מרגיש מוזר על השפתיים, לא יודעת איך להגדיר את זה. אוקיי, זה צבע ממש ממש יפה, נוד יפה כזה, אבל אני אגיד לכם את האמת, אני מעדיפה את השילוב שלי של רוזה וסופיה, יש בזה משהו קצת כתום שיושב עליי. I don't know if I'm loving it, כאילו הגוון הזה מרים לי אדממיות שיש לי בפנים ש... זה יפה, ואני בטוחה שזה גוון שכאילו מצטלם בסטילס נורא נורא יפה, אבל מה, אני לא חושבת שזה כאילו הגוון האהוב עליי ליום יום. אני הולכת להגיד לא. טוב, אני לא יכולה להראות את עצמי ככה עם הגבות, רגע, חייבת סדר גבות. אז חזרתי עם הגבות שלי. אז מה למדנו בסרטון הזה? אנחנו למדנו שיש מוצרים יקרים מאוד שכיפים ממש להשתמש בהם, אבל שרובם בדרך כלל לא שווים את המחיר. לא, אז אמיתי אמיתי, אבל עכשיו, זה מהמם של שנל, באמת, המייקאפ הזה מהמם, הבלורינג פאודר היה מושלם, הסומק של הרמס היה יפה, ההיילייטר יפה, כאילו, הכל יפה, כן? הכל יפה. פשוט אני בטוחה שיש מוצרים באמת טובים, אפילו לא פחות, וכנראה חצי מחיר. אז האם זה אומר שאני אפסיק לקנות מוצרים מאוד מאוד יקרים? לא, כי זה כיף, וכי אני נהנית לספר לכם על זה, ולחסוך לכם מלהוציא הרבה כסף על זה. אחלה תירוץ, אשלי, באמת אחלה תירוץ. אבל נגיד, סתם, ספציפית הדבר הזה של שנל, נגיד פורמולה מדהימה, באמת, היא כל כך קלה על השפתיים, אני לא מרגישה את זה, it's not sticky, זה מהמם, מהמם, מהמם. פשוט ספציפית הגוון הזה, כאילו, לא יודעת, it's nice, אני לא אומרת שלא, אבל בסדר, לא איזה משהו מהפכני, וכמו שאמרתי על עצמי, ליום יום אני מעדיפה את סופיה, אני מעדיפה את רוזה, ואני מעדיפה הכי הרבה את השילוב של השניים. אז זאת אני, כי אני אוהבת כאילו גוונים קרים בשפתיים, פחות חמים כאלה. אבל זה יהיה הכל להפעם, תאכלו לי המון בהצלחה בבידוד הזה. אני מאוד מקווה שאני אצליח לעלות לצלם ולעלות עוד סרטונים. הולך להיות תקופה מאוד מאוד קשוחה, אנחנו גם מתוכננים לטוס לחול עם הילדים באוגוסט, אנחנו מאוד מקווים שהקורונה היה אפשר זאת, שיהיה לכולם המשך שבוע נפלא, ואנחנו ניפגש כמובן בסרטון הבא. I love you guys. ביי!